את הדברים שלך, קח את כל החברים המושפעים שלך, את הבגדים היקרים של השטאפים הזולים שלך, את החוסר ביטחון הזה, הצימאון הזה, לא מחמיאים לך בבית, בהרמון הזה, הנדמניות בין הרגליים כל היום, אולי יש מי שיגיד שאתה חי את החלום, איזה חלום, נשמה, החיים שלך סיוט, השתקרנו ואמרת לי שבא לך לא. מה קרה? למה אתה לא שמח? הרי יש לך כל מה ממה אתה לוקח, כדי לחייך ביום ובלילה. כתה לחייך ביום ובלילה.